מכשיר הפון האוטוגרף הוא מכשיר שאני גיליתי כמעט במקרה. זה מכשיר מאוד פשוט שמשמיעים קול או שרים לתוך מין קונוס כזה, ואז הוא מדפיס דרך עם דיאפרגמה וסערה של חזיר בר בקצה על חתיכת נייר את הוויברציות של הקול. אפשר לראות פה דוגמה של קול של ציפור שנכחדה שהודפסה על ידי הפון אוטוגרף. וזה בעצם איזה דימוי מאוד, מאוד אקונומי, מאוד מתומצת של הזן הזה של הציפור. זאת אומרת שבעיניי זה היה מין פעולה ממש מצומצמת כזאת, כמעט מינימליסטית, שמצליחה ללכוד בתוכה הרבה מאוד חלקים של איזושהי הוויה או איזושהי מהות. העניין שלי בהכחדה הוא קשור לעניין רחב יותר בנושא. שלא רק מתקשר לאומנות, זה תהליך מאוד דרמטי שקורה לכדור הארץ, שבו כל יום נמחים מעל פני האדמה עשרות זנים מכל מיני סוגים. אני חושבת שהעדשה של האמנות היא זווית מאוד עשירה שמאפשרת להסתכל על המון דברים בחופש יחסית גדול, שלא לוקח צדדים ומאפשר לבחון משהו עם הרבה ניואנסים, במיוחד תהליך כל כך דרמטי כמו השינויים האקולוגיים שקורים לכדור הארץ, ולנסות לחשוב עליהם בצורה שהיא לא כל כך של שחור ולבן. בעיניי, בתור מישהי שיוצרת אבל גם חושבת על כל מיני דברים שקורים בעולם, זה דרך שמאפשרת להתחבר לזה בצורה שהיא רלוונטית ומשמעותית לכל אחד ואחד. הרעיון של תרגום, התהליך של תרגום, שיטת העבודה של איך שתרגום עובדת היא מאוד קרובה לליבי, ויש פה משהו שמצלצל בצורה מאוד אמיתית להרבה מאוד פעילויות ותהליכים שאני עוסקת בהם בתור אומנית. תרגום בעצם היא פעילות של מסע ומתן מאוד מתמשך, שיש בפן של כישלון שהוא כמעט אינטרינזי לפעילות של התרגום עצמה. צריך לקחת בחשבון שדברים נעלמים, מתקלפים מהמקור לכאורה בפעולות התרגום, ולעשות את זה בצורה שהיא מצפונית ורגישה בזמן שמנסים להתחבר לאקט הזה של לתרגם דבר אחד לדבר השני.